זה נראה לי העבודה שכל ימי אלו. תפוס את הגלגל ולהניע אותו גבוה מאוד ובכל הכוח להניע אותו. להניע אותו כל הזמן, 24 שעות, שלא להסיח דעת. זה אחד מהמצוות שראינו בפרשה שלנו, פרשת עקב שהייתה עכשיו, ראינו, זה זכירת השם יתברך, לזכור את השם תמיד. וזה העניין של שולחן ערוך, פתיחה של שולחן ערוך, דברי רבנו הרמה, שהעתיק דברי הרמב״ם במורה נבוכים, שיביתי אדוני לנגדי תמיד, כלל גדול בתורה ומעלות הצדיקים. כן ישיבת האדם ותנועותיו ועסקה בו לבדו בביתו, וישיבתו ועסקה ותנועותיו, הוא לפני מלך פורשם בגמר הברכות, שאמרו לו תלמידיו של רבן יוחנן בן זכאי, לפני פטירתו, רבנו ברכנו, אמר למי הרצון שתהיה מורה שמיים עליכם, כמורה בשר ודם. אמרו לו, עד כאן, ותולו רק זה מה שאתה מברך אותנו. אמר להם, אמרו לו, וואי, הלוואי, למה? שבשעה שאדם עושה עבירה, אמר, מי רואה אני? הוא לא חושב שהקדוש ברוך הוא רואה אותו, אמר, כך שבני אדם לא יראו אותו. אבל אם אלו ירד שמיים, אמר, מי רואה אני? אמר, השם רואה. אבל שזה לא מובן מאליו. זה נקודה של העבודה. זה נקודה גדולה, לכן הכוח של אלול זה שאדם זוכה לו להסיח דעת. לך, אדוני!